לשבור שבילים ויציאה, רושם בתוך יומן מסע, להתערבב ולא להיבלע, רושם בתוך יומן מסע, והיה ומישהו בא, אל תסתובב, כי זה תמיד יכול להיות, זה שידליק לך את הלב, יפרוק את הכאב בשלווה. רושם בתוך יומן מסע. לפני שנתיים ימים, בטו בסיוון תשע"ד, נעלמו עקבותיהם של גלעד שער, נפתלי יעקב פרנקל ואייל יפרח. שלושה פרחי חמד, שהלב עדיין מסרב להקל שהם אינם עמנו. 18 ימים הלב התלטל בין תקווה לייאוש. 18 ימים תפקדנו כולנו כיחידה אחת, מלאת דאגה אחת ותקווה אחת. 18 ימים זנחנו את המחלוקות המפלגות אותנו בחיי היום-יום והפכנו לעם אחד. ממש כפי שמתאר המקרא את עם ישראל רגע לפני מתן תורה, כאיש אחד ובלב אחד. 18 ימים היינו לב אחד. חיילינו, שוטרינו, קהילת המודיעין ומתנדבים רבים וטובים חיפשו אחרי הנערים. לא הניחו אבן על אבן. לבסוף נשמעה בשורת האיוב, ויחד שוב יחד ליווינו אותם בדרכם האחרונה. ב-18 הימים הנוראים הללו גילינו לא רק את פניהם המאירות, אלא נחשפנו גם לערוגות מהן הם נקטפו, למשפחותיהם, מלאות ההדר והמופת, ששימשו לכולנו מודל לממלכתיות ולסבלנות, לבגרות ולאחריות, שלא פעם חסרות כל כך משיח היום-יום שלנו כאן במדינתנו. במלאת שנה לחטיפתם של הנערים, עמדנו כשלפנינו האתגר מה לעשות על מנת שהיחד והאחדות הללו לא יישארו רק כזיכרון לאירוע שהיה וחלף. פרס ירושלים לאחדות ישראל, אדוני ראש העיר ירושלים, ויום האחדות אותו אנו מציינים היום, הוא יום המבקש להנציח את אותו היחד, הפעם מתוך בחירה. אני מביט בהתפעלות בעשייה של הזוכים, של הפועל קטמון, של ארגון חברותה, של הפעילות המשותפת של הנוער העובד והלומד בני עקיבא ודרור ישראל, שכבר פגשתי אותם יחד במיזמים משותפים. ואחרון חביב של שותפות ביחד, בתי הספר התאומים. ואני חושב שכולנו יכולים וצריכים ללמוד מהם.